אם יש לך סיפור. שלום רב לכם, אנחנו עם עדכון מיוחד בעקבות פיגוע דקירה ביישוב חלמיש שבבנימין. מחבל שחדר ליישוב דקר שלושה בני אדם לפני שנורא ונוטרל. ניר דבורי, כתבנו הצבאי, מצטרף בטלפון. שלום ניר. שלום עידו, נכון, הפרטים הם עדיין ראשונים, אבל ממה שאנחנו מבינים בשלב הזה לפחות, מחבל אחד שנכנס לתוך היישוב חלמיש נווה צוף ממערב לרמלה, הוא מצליח להיכנס לאחד הבתים הסמוכים לפעתי היישוב, מצליח לדקור שלושה מיושבי הבית, יש לפחות פצוע או פצוע אחת במצב אנוש ועוד שניים במצב קשה ובינוני. ממה שאנחנו מבינים, הדוקר נורא וככל הנראה מת מפצעיו, עדיין מטפלים בשלב הזה בשטח, בשלושת הנפגעים שם, גם חובשים ופרמדיקים של מד"א, גם כוחות של הצבא שכבר נמצאים שם. עדיין לא מפנים את הפצועים, כי עדיין הם מטופלים, מנסים לייצב את המצב שלהם. צריך להגיד שהיישוב נסגר עכשיו, התושבים נקראים להישאר בבתים. יש סריקה במרחב הזה רק כדי לשלול הימצאותם של אולי מחבלים נוספים במרחב הזה. אבל ממה שאנחנו מבינים, האירוע הזה הסתיים, ההבנה שמדובר ככל הנראה בדוקר אחד שמצליח לחדור לתוך הבית ולפגוע בשלושה מיושביו. כן, ניר, ואי אפשר להתעלם מהנסיבות שהאירוע הזה קורה. אנחנו אחרי יום מתוח מאוד בהרבה מאוד גזרות, גם באזור ירושלים, גם בגדה, גם בעזה, בעקבות האירועים בהר הבית, וזה בדיוק מסוג האירועים שחששו ממנו במערכת הביטחון. נכון, בוודאי, וצריך להגיד שגם נוכח הדבר הזה עשו פעולות מקדימות בהיבט של הערכות של כוחות צבא וביטחון במרחבים השונים, מתוך הבנה שיכול להיות גם ניסיונות כאלה, גם בהיבט של הכנת כיתות הכוננות ועוד דברים, גם בהיבטים מודיעיניים. ועדיין יש כאן אירוע שבו מצליח מחבל לחדור לתוך יישוב, זה אירוע קשה וחמור. כמובן שזה עוד מוקדם מדי כדי להבין איך בדיוק הכל קורה, אבל בצבא כבר מתחילים לנסות ולתחקר ולהבין, וכמובן גם לאבות הבטחה במקומות אחרים. לא בכל היישובים, צריך לומר, ביהודה ושומרון יש בכלל גדר. ברור. ולכן הדבר הזה הוא כמובן רגיש הרבה יותר. כן, תודה ניר, תישאר איתנו על הקו. אנחנו רוצים כעת לפנות אליך, מנכ״ל מד"א אלי בין, עם עדכון שלך ממה שאתה שומע מהכוחות שנמצאים שם. ובכן, מדובר בכ4 נפגעים שמטופלים כרגע, שלושה מתוך הנפגעים, הם מבוצעות בשלושה פעולות החייאה מתקדמות מאוד. אחד מהפצועים הוא פצוע קשה, גם כן מטופל על ידי פרמדיקים וניידות טיפול נמרץ שהגיעו למקום. הזנקנו גם מסוק כדי שיסייע לנו בשינוע הנפגעים. אנחנו כאמור, האירוע מבחינתנו עדיין מתנהל, והפעולות שמתבצעות שם הן כרגע פעולות שניסיונות להציל חיים. כן, ואלי, לפי מה שאתה מבין, אתה יכול לאשר לנו את הדיווח שהמחבל בעצם חדר לתוך בית? האם הפצועים נמצאו בתוך מבנה, בתוך דירה או בית? אנחנו, על פי הדיווחים שאנחנו מקבלים לחמ"ל שלנו, מדובר במפגע שנכנס לתוך בית, ביצע שם ככל הנראה את הפגיעה. אנחנו לא יודעים באיזה בדיוק אמצעים פרסו, אבל חלק מהנפגעים הם פצועי דקירות ופציעות אנושות, כפי שדיווחנו. חלקם מהנפגעים, גם על חלקם מתבצעות החייאה, מתבצעות כרגע פעולות החייאה, ואנחנו מקווים גם בדקות הקרובות לנסות ולהסיק את חלק מהפצועים לכיוון בתי החולים בירושלים. כן, מחכים לפינוי מוסק. תודה רבה לך, אלי בין, מנכ"ל מד"א. אוהד חמו, כתבנו, שלום לך. שלום לכם. מה אתה יכול להוסיף לנו? לא הרבה פרטים למען האמת לגבי הפיגוע עצמו. בתקשורת הערבית מצטטים אותנו ממש מהדקות האחרונות כמובן. בדרך כלל זה המצב, אתה יודע, כשאנחנו מדברים על פיגועים הזה,
הערבים מסתמכים, או התקשורת הערבית מסתמכת בעיקר על תקשורת בישראל. מה שאני כן יכול לומר זה שלאורך כל היום הזה, למעשה לאורך כל השבוע האחרון, אנחנו רואים ושומעים הרבה מאוד קריאות שיוצאות בעיקר מרצועת עזה לצעירים פלסטינים לצאת ולפגע. אתה שומע את זה במפורש, קריאות לצאת לכל מי שיכול באשר הוא, ערביי גם ישראל, גם מזרח ירושלים, כמובן אנשי הגדה, לצאת, לפגע וכיוצא בזה. זו הרוח שיוצאת מרצועת עזה. נשמע, אני עקבתי היום לא מעט אחר התקשורת הפלסטינית, אתה ראית שם לא מעט הסתה. אתה יודע, נתתי דוגמה בשידור קודם לכן, העובדה שלמשל אביו של אחד ה... צעירים הפלסטינים שנהרגו היום אומר, הייתי שמח, קודם כל אני גאה בכך שאני אב של שהיד, והייתי שמח להפוך להיות שהיד אל-אקסה בעצמי. רוח הדברים ברורה, הדבר הזה כמובן מלבה את היצרים, אין ספק, ואני מניח, אתה יודע, שבין היתר הקונטקסט הזה, ומן הסתם אנחנו נבין יותר מאוחר הרבה יותר פרטים לגבי הפיגוע שקרה עכשיו, הפיגוע הקשה שקרה עכשיו, אבל אני מניח שבסופו של דבר, אתה יודע, הוא מגיע כחלק מקונטקסט ולא לא עומד בפני עצמו. זו באמת רוח הדברים שאנחנו כן, מקבלים. וכמובן שהתקווה היא שהפיגוע הזה לא ילהיד את הרוחות עוד יותר ממה שהם גם ככה די לאותות. תודה רבה עוד חמו בשלב הזה. כתבנו לענייני בריאות, יואב אבן מסתרף אלינו, שמענו ממנכ״ל מדע שכרגע כוחות מדע מטפלים בשטח, בפצועים אנו, שבפעולות החייה מתקדמות, ממתינים שם לפינוי מוסק. כן, יש שם המתנה למסוק. תראה, הדיווח הרשמי של מדע מדבר על שלושה פצועים, בהם פצועה אחת כבת 70 במצב אנוש, עוד פצוע אחד קשה ועוד פצוע אחד בינוני, אישה בת 60, אבל דיווחים שמגיעים באופן לא רשמי מדבר על רמות פציעה קשות יותר וחמורות יותר. אני חושב שאפשר בזהירות להעריך כבר עכשיו שמדובר באירוע קשה, okay. אפילו קשה מאוד. תודה רבה, יואב. ניר דבורי, כתבנו, אנחנו חוזרים אליך עם תמונת מצב עדכנית. אנחנו מבינים שיש עדכון לפצועים שבשטח, נכון, ניר? כן, אז רק להוסיף כאן על הדברים שאמר כאן יואב אבן לפניי. חמישה נפגעים שמתוכם אחד הוא גם המחבל הדוקר, הוא נוטרל. אנחנו לא יכולים לומר אם הוא נורא ומת מן הירי הזה, אני מבין שגם הוא פצוע. ועוד ארבעה פצועים שמטופלים עכשיו בשטח, כנראה שמתחילים לפנות לפחות אחד מהם בדקות הקרובות כבר לאחד מבתי החולים בירושלים. וזו התמונה בשלב הזה. אמרנו, סריקות במרחב הזה רק כדי לשלול המצאותם של אולי מחבלים נוספים, אבל נראה שהאירוע הזה יסתיים. הוצאות קשות מאוד מבחינת המערכת הביטחונית כאן. בהחלט, אחרי שדיברנו כל היום על ההכלה המוצלחת באופן יחסית, באופן יחסי של האירוע הזה, של אירועי הר הבית. ניר דבורי, תודה רבה לך. אנחנו מסיימים את העדכון המיוחד שלנו בשלב הזה, ממשיכים את השידור הרגיל. המשך לילה שקט ככל הניתן שיהיה. להתראות. שלום רב לכם, אנחנו ממשיכים לעדכן בעקבות פיגוע הדקירה הקשה ביישוב חלמיש שבבנימין. שני בני אדם נרצחו ועוד שניים נפצעו, אחת מהן במצב אנוש. מחבל חדר לבית ביישוב והצליח לדקור את הארבעה לפני שנורא ונוטרל. ניר דבורי כתבנו, אתה בדרכך לשם, מצטרף אלינו על קו הטלפון. תמונת מצב עדכנית, ניר. נכון, צריך להגיד שבשלב הזה לפחות התושבים באזור נווה צוף וחלמיש עדיין לא הורשו לצאת מבתיהם. הסריקות של הצבא, כוחות הביטחון עדיין נמשכות שם באזור. מהפרטים הראשונים שאנחנו מבינים לגבי האירוע הזה, משפחה שנמצאת באיזשהו אירוע משפחתי, ארוחת שבת, ומחבל שפורץ אל תוך הבית, מצליח לדקור ארבעה מבין האנשים. למעשה עד שהוא מנוטרל על ידי אחד מיושבי הבית שמחזיק בנשק ברישיון. בשלב הזה בעצם מתפנים כולם להזיק את כוחות הביטחון וגם להתחיל לטפל בנפגעים. ואנחנו, כפי שדיווחנו כאן, שני הרוגים,
כתוצאה מן הדקירות האלה מתו מפצעיהם, חובשים ופרמדיקים גם של מגן דוד אדום, גם של הצבא, נלחמו שם על חייהם. עדיין מטפלים בעוד נפגעת אחת במצב קשה מאוד בזירה, ונפגעת נוספת אני מבין שכבר מפונה לבית החולים שערי צדק בירושלים, וכפי שאמרנו עדיין צריקות במרחב שם, היישוב עדיין סגור. כן, ניר, אז באמת הזכרת עכשיו את היישוב, אנחנו מבינים שכוחות הביטחון עדיין סורקים שם? כן. לא שמעתי, אתה יכול לחזור בבקשה? אני אומר, אמרת שהיישוב סגור, ואנחנו מניחים שהם מתבצעות גם סריקות כדי לוודא שאכן זה מפגע שפעל לבד. נכון, וזה בדיוק מה שקורה עכשיו, על מנת לשלול הימצאותם של מחבלים נוספים, וזו בעצם המשימה עכשיו של כוחות הביטחון שם. שוב, אלה הם פרטים ראשונים, אנחנו עדיין עושים עוד פרטים על כל האירוע הזה, לפחות מבחינת מערכת הביטחון, אפשר להגיד שהאירוע הזה הסתיים עם תוצאות קשות מאוד וטרגיות מאוד, אבל הפעילות שעדיין נמשכת במרחב. כן, תודה רבה לך ניר בשלב הזה. יואב אבן כתבנו לענייני בריאות, גם אתה מסתרף אלינו על קו הטלפון, אז אנחנו שומעים על התוצאות הקשות של הפיגוע הזה, שנקבם אותם בזירה של שניים מהפצועים, ומאבקים על חייה של פצועה נוספת ממש ברגעים אלה. נכון, נכון. אז בעוד שהפעילויות, הפעולות של הצבא לסריקה וכולי הסתיימו, כלומר, האירוע הזה מבחינה רפואית, אז הוא עוד לא הסתיים מבחינה רפואית, וכפי שדיווח מקודם ניר פורי, נעשות פעולות מאמצות להציל את חייה של פצועה נוספת עוד בזירה, פצועה כבת 40, וזה בנוסף לעוד פצועה כבת 60 שפונתה במצב בינוני עד קשה בניידת טיפול נמרץ של מעלה לבית החולים שערי צדק. זאת תמונת המצב כרגע, בהחלט אירוע מאוד קשה. קונן של מדה שנכנס לזירה מהראשונים סיפר שהם ראו ארבעה פצועים שוכבים כשהם סובלים מפצעי דקירה, שלושה מהם כבר היו מחוסרי הכרה, ללא דופק וללא נשימה, ניסו לעשות פעולות מצילות חיים והחייאה, תוך שימוש באמצעים שונים, אבל הם הרבה הצער לפחות בנוגע לשניים מהם, המאמצים האלה כשלו. כאמור, אירוע מאוד קשה. כן. פרמדיקים של מדע עדיין נלחמים על חייה של פצועה נוספת בשטח, ועוד פצועה במצב בינוני עד קשה, מפונה לשערי צדק. כן, תודה רבה יואב אבן עם התמונה הקשה הזאת שאתה מתאר לנו. מנכ"ל מדע, אלי בין, גם ממך אנחנו רוצים לשמוע על הפעולות שנעשו בשטח ומה צפוי בהמשך, בהמשך הטיפול בפצועים. ובכן, לצערי הרב, אנחנו ממש בדקה הזאת נאלצים לבשר בצורה רעה, שגם הפצועה השלישית נקבע מותה. מניין ההרוגים עולה לשלושה. פצועה נוספת פונתה לפני דקות אחדות על ידי ניידת טיפול נמרץ לבית החולים שערי צדק. כאמור, כשלושה הרוגים, פצועה אחת קשה, מחבל של אוטרל, וזה סך הנפגעים, כן, זה סך הנפגעים לשעה הזאת. כן, תודה רבה לך, מנכ״ל מדע אלי בין, עם המדווח לנו שנקבע מותה של, נקבע מותו של פצוע נוסף, כלומר ששלושה הרוגים בסך הכל באירוע הזה, ועוד פצוע אחד, פצוע אחת שפונתה. עכשיו אנחנו איתך, אוהד חמו, כתבנו לענייני ערבים, עם האירוע הקשה הזה שממנו חששו כל כך בישראל, החל מהבוקר בעצם. כן, אמת, זה, אין ספק שזה היה חלק מהסנריים האפשריים, ואני לא, אני בטוח שאף אחד כאן לא באמת מרים גבה לאור העובדה שגם טרור כמובן מעורב בכל מה שראינו היום. אז כן, היו הרבה קריאות, גם טרור מן הסוג הזה, גם לפיגועים מן הסוג הזה, והנה לצערי אנחנו רואים שזה באמת מתממש. התקשורת הפלסטינית בדקות, חצי שעה האחרונה, מדווחת באינטנסיביות בעצם את מה שאנחנו עוקבים אחרינו, אחר התקשורת הישראלית. אבל יש עוד משהו מעניין שקורה הערב, משהו שמקבל הרבה מאוד תשומת לב עולמית, וזו הקריאה של אבו מאזן, למעשה ההחלטה של אבו מאזן, של ההנהגה הפלסטינית שמתכנסת הערב, להקפיא את כל הקשרים עם ישראל. זו הצהרה שעשויה להיות דרמטית, אני עדיין לא מבין ולא יודע מה עומד מאחוריה. האם המשמעות היא כמובן התאום הביטחוני, שזה בעצם הדבר הכי משמעותי שיכול להיות. לא ברור
אם ההחלטה הזו של ההנהגה הפלסטינית אכן מתכוונת גם לתאום הביטחוני, או שמדברת על דרגים, גם דרגי עבודה וגם נושאים בעיקר אזרחיים, זה עדיין לא ברור, אבל זו בהחלט סוגיה חשובה. אני חייב לומר לך שאני בספק אם באמת גם התאום כמובן מבצעי ייפגע. אני חושב שהפלסטינים, הרשות הפלסטינית זקוקה לו לא פחות מאשר ישראל, אם לא יותר, כך שבמובן הזה עדיין פשוט צריך להמתין ולראות, אבל ללא ספק זו התפתחות שעשויה להיות דרמטית, ובהקשר הזה אנחנו באמת רואים שגם תנועת הפתח, גם הרשות הפלסטינית מחזיקה, לא רוצה להישאר מאחור, כאשר בעצם כל הקריאות הן להסלמה, והנה זו באמת ההחלטה שאנחנו שומעים הערב, הקפאה של כל המגעים בין הרשות הפלסטינית לבין ישראל. כן, ואוהד, זה כנראה עוד מוקדם לומר, אבל להערכתך אירוע בסדר גודל כזה, אירוע כל כך קשה בסדר גודל כזה, יכול להביא להצסה נוספת במחאות שאנחנו רואים סביב הר הבית, או שדווקא זה איזושהי גביית מחיר שיכולה, לפחות מבחינת תדמיתית, לצייר איזושהי תמונת ניצחון בצד השני. אני לא יודע אם תמונת ניצחון זה העניין, אבל אין ספק שלא, זה בהחלט הדבר כזה. פיגוע מנסוג הזה לא יכול לתרום לשקט או להרגעת הרוחות, ממש לא. אתה מדבר על יום מדמם עם שלושה הרוגים פלסטינים במהלך הבוקר, או הצהריים למעשה, עכשיו כמובן הפיגוע הקשה עם שלושה אזרחים ישראלים, מאוד בעייתי, מאוד קשה, עוד פיגוע קשה בקלחת הזו של היום הזה. הטרמינולוגיה היא מאוד קיצונית שאנחנו שומעים ונחשפים אליה לאורך, לא רק היום, למעשה כל השבוע האחרון. אתה יודע, השפה, הטרמינולוגיה היא ממש מונחים של מלחמת דת, לפחות אלו הקריאות, והנה גם פיגוע מן הסוג הזה, לא, אין ספק שהוא לא יתרום לשקט. לאן הוא יוביל? לא צריך להיות מומחה גדול כדי להבין שהדבר הזה עלול לייצר עוד הסלמה ועוד בטיחות במצב הלא פשוט ממילא. ואני אומר יותר מזה, אנחנו שמים את הפוקוס ואת הדגש, שמנו אותו לאורך כל היום על מזרח ירושלים, למעשה לאורך כל השבוע האחרון, אבל הגדה היום הייתה מאוד, הייתי אומר, מעניינת, כשאלפי אנשים, אני לא זוכר דבר כזה בחודשים האחרונים, אולי אפילו יותר, אלפי אנשים נענו באמת לקריאות ליום זהב. אתה ראית עימותים בקנה מידה רחב בלא מעט מקומות, אתה יודע, זה יכול להיות החל מחברון בדרום ועד לאזור ג'נין בצפון, באמת בכל מיני מקומות. אז נכון שזה הוכל, אבל עדיין העובדה היא שיצאו רבים מאוד לעימותים, והנה גם הפיגוע הזה מתרחש כמובן בשטחים, בגדה. אני מניח שזה חלק מאותו. תודה רבה. תודה רבה לך, אוהד חמו, כתבנו. עכשיו אנחנו רוצים להתעדכן איתך, דוקטור עופר מרין, בית החולים שערי צדק. מה מצבכם, מה המצב שם של הפצועים שפונו אליכם? אז זהו, אני יכול למסור מעט מאוד אינפורמציה, כי כל מה שיכולים להגיד שאנחנו עורכים ביחידת הטראומה, בדקות אלה ממש, האמת שבשנייה הזאת נכנסת פצועה בת 70 עם דקירה, נוכל לדווח עוד רבע שעה יותר פרטים, בסדר? כן, בסדר גם. תודה, נשחרר אותך לעבודתך. תודה רבה, דוקטור מרין. אנחנו נצא עכשיו להפסקה, ומיד נשוב עם המשך העדכונים מהאירוע הקשה הזה בחלמיש. אנחנו ממשיכים עם העדכון המיוחד שלנו בעקבות פיגוע הדקירה הקשה ביישוב חלמיש שבבנימין, עלה לשלושה מניין הנרצחים בפיגוע הזה. פצועה נוספת פונתה לבית החולים שערי צדק במצב בינוני. מחבל חדר לבית ביישוב הזה והצליח לדקור את הארבעה לפני שנורא ונוטרל. ניר דבורי כתבנו, אתה איתנו על קו הטלפון. היישוב ניר סגור כעת, למרות שהמשטרה, כוחות הביטחון, חושבים שהאירוע הזה יסתיים, עדיין מתבצעות שם סריקות. ניר דבורי כתבנו, שומע אותי? אתם שומעים אותנו, אנחנו באזור אולי בלי קליטה מדי פעם. עכשיו שומעים אותך מצוין. כן, צריך להגיד שעדיין נמשכות הסריקות של הטרבה בתוך היישוב, ולכן ההנחיה עדיין לתושבים בחלמי של נווה צוף שלא לצאת מן הבתים. למעשה מבחינת הציבור. כן, ניר התנתק לנו, נחכה שישפר את המקום שלו ונוכל לחדש איתו את הקשר. יואב אבן, כתבנו לענייני בריאות, גם אתה איתנו בקו הטלפון עם תמונת מצב עדכנית. כן, אני חושב שאנחנו יכולים לסכם בשלב הזה שבפיגוע הקשה הזה
אנחנו מדברים על שלושה הרוגים, בהם גבר כבן 60, אישה כבת 60 וגבר כבן 40, ופצועה נוספת כבת 60 במצב בינוני עד קשה שמפונה לבית החולים שערי צדק. על אחת ההרוגות נעשו מאמצים ארוכים וממושכים של החייאה, שלמרבה הצער לא צלחו. אירוע מאוד קשה עם פעילות מאוד אינטנסיבית של הכוחות של מד"א בשטח בניסיונות להציל את חייהם של הפצועים, אבל הפציעות היו קשות מדי ומרובות מדי, ולמרבה הצער לא הצליחו לייצב את מצבם. ככל הידוע, ואפשר גם להסיק את זה מתיאור מצבה של הפצועה שמפונה לבית החולים שערי צדק, היא לא נמצאת סכנת חיים, בטח לא סכנת חיים מיידית, אבל כאמור, אנחנו מדברים פה על פיגוע עם שלושה הרוגים ופצועה במצב בינוני עד קשה, פיגוע קשה מאוד. כן, ושמענו, יואב, את התיאור הקשה של אותו כונן של מד"א שהבאת קודם, על המראה המחריד שהוא ראה כשהוא נכנס לתוך אותו בית. כן, בהחלט. תראה, אני חושב שסך הכל, אתה יודע, החובשים והפרמדיקים של מד"א הם מורגלים באירועים קשים מהסוג הזה, אבל אני חושב שיש איזשהו משהו באירוע מהסוג הזה שמתקיים בתוך בית, בעצם כשאנשים יושבים בתוך ביתם, בתוך מבצרם, המקום שבו הם אמורים להרגיש הכי בטוחים. בערב שבת. חודרים למרחב הפרטי שלהם, ועוד בערב שבת, לא שבערב אחר זה בסדר, אבל חודרים לתוך המרחב הפרטי שלהם ופשוט טובחים בהם, אין מילה אחרת, פיגוע קשה, נוראי מכל בחינה אפשרית. כן. תודה רבה לך, יואב, בשלב הזה. ניר דבורי, ננסה לחזור אליך עכשיו, אתה שומע אותנו? לא, אז אנחנו נרצה לפנות שוב אליך, מנכ״ל מד"א אלי בין. זה יום, זה ערב קשה מאוד מטבע הדברים. מה מספרים לך החובשים שלך, הכוננים שלך מהשטח? בהחלט ערב קשה מאוד. לבצע פעולות החייאה על שלושה נפגעים בו זמנית זה דבר כמעט בלתי אפשרי. בהחלט קיבלנו פה סיוע מאוד מאוד חשוב מגורמי הצבא, החופשים והפרמדיקים מהיישובים שמתנדבים וכוננים שלנו גם כן הגיעו למקום, ובהחלט אירוע מאוד מאוד מורכב מבחינת ההתנהלות כפי שתיארתם וכפי שדיווחתם. אנחנו לצערנו רב מסכמים אותו בצורה רעה, בו קיפחו את חייהם כשלושה אנשים. עוד אחת מהפצועות כבר עושה את דרכה לבית החולים בירושלים, אבל למעשה אנחנו מסכמים את האירוע, מסיימים אותו, ואנחנו ממשיכים לשמוע ערנות רבה. כך הערנות הייתה גם לפני האירוע הנוכחי בכל היישובים. אנחנו ידענו לשמור על רמת כוננות מאוד גבוהה בעיר ירושלים ברחבי היוש ובמקומות נוספים, כמובן על פי הנחיות והערכת מצב שקיבלנו ממשטרת ישראל מגורמי הביטחון השונים. כן, אלי, האם קיבלנו דיווח שגם המחבל, כמובן הוא נפצע, אבל הוא בהכרה, האם אנשי מד"א טיפלו גם בו? כן, למרות הקושי הרב, גם פרמדיקים של צה"ל וגם אנשי מד"א טיפלו גם במחבל הפגוע. הוא עושה את דרכו בהכרה, עושה את דרכו לבית החולים, אחד מבתי החולים במרכז הארץ. אנחנו לא נמסור את שמו מטעמים מובנים. אתה יודע לספר לנו על הפציעות שהוא ספג? הוא ירוי במספר מקומות בגופו, חבול מעט, אבל הוא במצב שמוגדר בינוניות קשה, והוא, כפי שאמרתי, טופל על ידי חובשים צבאיים וחובשי מגן דוד אדום, ועושה דרכו לבית החולים במרכז הארץ. כן, תודה רבה לך, אלי בין, מנכ"ל מד"א, על הדברים האלה. רוני דניאל, פרשננו הצבאי, אתה מצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון עם הערכה שלך, ושאתה רואה ושומע את האירוע הקשה הזה בחלמיש, אירוע שחששו ממנו בכוחות, במערכת הביטחון בכלל, כולנו האמת. איך זה ישנה, אם בכלל, את ההיערכות של הכוחות בשטח, גם בחלמיש ובכלל? תראה, הכוחות פרוסים בסך הכל באופן די צפוף לאורך כל המקומות. נכון, אי אפשר לחסות, גם עם סמיכה מאוד גדולה, אי אפשר לחסות את כל היישובים ואת כל האופציות ואת כל סגנונות הפיגוע, אבל גם בימים האחרונים הייתה כבר
הורגשה עלייה בהיקף הפיגועים. אני יכול להגיד לך שהערכות בתוך הצבא, מה שנקרא תחושה של התחממות, והמגמה היא להמשיך ולהתחמם בכל השטחים, זה לא רק סביב ירושלים. בתוך כל האווירה הזאת, אז אני, עם כל הכאב, הצער הנורא על מה שקרה שם, אף אחד לא צריך להיות ממש מופתע. ויכול להיות שבנתונים, וזה מה שצריך יהיה לבדוק בכל מקרה, האם בשל המצב הזה תגברו שמירה, נקטו באיזשהם אמצעי זהירות, או שהמשיכו בשגרתם כאילו לי זה לא יקרה. כן, רוני, זה, יום, זה יום שהחל באמת באותן תפילות היום שישי, והחשש מהתלהמות והפרות סדר ומאומות בכל הארץ בעצם. הייתה שם איזושהי החלה מסוימת של המשטרה שהצליחה להכיל את המאומות האלה. אחר כך דווחנו על התפרעויות ואימותים שהביאו גם למותם של שלושה פלסטינים באזור מזרח ירושלים. האם האירוע הזה של הערב עכשיו הוא אירוע שמשנה באופן מהותי את הערכת המצב להערכתך? לא, זאת הייתה הערכת המצב, שדברים כאלה בהחלט ייתכנו בכמה וכמה מקומות או בכל המרחב. אני לא בטוח ש... תראה, מה שמביא ל... אל-אקצה תמיד הביא לאיזושהי, זה היה תמיד נקודת מפנה והחרפה של מאומות, הסתכלו בכל האינטיפאדות. מרגע שאל-אקצה נכנס למשחק הזה, אז להבות מאוד מאוד גדולות פורצות. ועכשיו זה אל-אקצה, והביטויים של התגובה יכולים להיות רבים מגוונים ברחבי השטחים, גם בשטח ישראל. האם זה יחייב פריסה אולי יותר מסיבית של חיילים? אז בהחלט ייתכן שכן. אבל זה משהו שבטח מתלמתים בו בשעות האלה, כדי להעביר עוד כוחות, אבל עוד פעם, האירוע הזה סביב מסגד אל-אקצה, מבחינתם של הפלסטינים, זה הפרה של הסטטוס קוו. ועל כל הרגישות הזאת, כשהם מרגישים שהפרו להם את הסטטוס קוו, אז אנחנו צפויים ללא מעט ימים של מתיחויות והתפרצויות כאלה ואחרות. רוני דניאל, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך. עכשיו אנחנו מנסים שוב לחדש איתך את הקשר, כתבנו ניר דבורי, אתה שומע אותנו? מה מאפשר לי להגיע עד לכאן? ניר דבורי שומע? הנה, אתה רואה שאני כאן, כנראה שאפשר. עדיין ניר לא שומע אותנו. אנחנו נחזור לפי שעה לפרטים הידועים לנו לפי שעה. מחבל חדר היום ליישוב חלמיש, הערב, ליישוב חלמיש נווה צוף שבבנימין. הוא חדר לתוך בית, שם הוא דקר ורצח שלושה. גבר כבן 60, אישה כבת 60 וגבר נוסף כבן 40. הוא דקר אישה נוספת, כבת 40, הוא פצע אותה באורך בינוני, היא פונתה כבר לשערי צדק. באישה שנרצחה בוצעו פעולות החייאה ממושכות, אך לבסוף כוחות מד"א נאלצו לקבוע את מותה במקום. המחבל נורא ונוטרל, הוא חי בהכרה מלאה ופונה לבית החולים בלינסון. זאת תמונת המצב העדכנית לפי שעה. אכן אירוע קשה מאוד בחלמיש בערב הזה, ערב שמסיים יום מתוח בכלל בעקבות אותם אירועים בהר הבית סביב הצבת המגנומטרים. זאת הסיבה שהציתה במובן מסוים את המחאה הזאת. גלי המתכות בכניסה להר הבית הביאו היום למאומות והפרות סדר גם באזור מזרח ירושלים, גם בירושלים בכלל, בגדה, בעזה, אפילו ביישובים ערביים בתוך תחומי הקו הירוק. האירועים האלה הגיעו להחלה מסוימת של כוחות הביטחון, אבל בעימותים במהלך אחר הצהריים נהרגו שלושה פלסטינים, מה שגם בוודאי לא הרגיע את הרוחות. אוהד חמו, כתבנו, אתה שב ומצטרף אלינו, אתה עוקב אחרי הרשתות התקשורת והרשתות החברתיות בערבית, והקריאות בעצם מלווים אותנו כל היום. הפיגוע הזה ייתכן הוא תוצר של בדיוק הקריאות האלה. כן, הקריאות האלו לא מלווים אותנו כל היום, הקריאות האלו מלווים אותנו כל השבוע האחרון. למעשה,
בחודשים האחרונים, הקריאות בעיקר מרצועת עזה, צריך לומר את זה. אם אני מזכיר את עזה, תרשיתי רק לזרוק אותנו למקום אחר, היום במסגדים ברצועת עזה, מסגדים שמזוהים עם חמאס, הדרשנים מפצירים בפעילים שם שלא לראות רקטות לעבר ישראל. כלומר, זו נקודה מעניינת בפני עצמה, העובדה שחמאס מנסה, ולא מפתיע אגב, העובדה שחמאס מנסה לייצר או להבעיר את השטח כאן בגדה, במזרח ירושלים, אבל רוצה, מבקש להשאיר את רצועת עזה מחוץ לתמונת המאבק. זו נקודה אחת מעניינת. נקודה שנייה זה באמת האזור הזה של חלמיש. אז בואו נספר לכם שבאמת שני כפרים שככה עולים לכותרות חדשות לבקרים, שממש סוכנים סמוך לחלמיש. האחד מהם הוא הכפר דאבי סלח. אני לא יודע עדיין איפה המחבל יצא, אבל אחד הכפרים הקרובים ביותר לחלמיש, אולי הקרוב שבהם הוא הכפר דאבי סלח, כפר שבחודשים האחרונים, או למעשה בכמה שנים האחרונות, הפך להיות סוג של סמל, מוקד של אימותים מדי יום שישי. כפר נוסף שנמצא רחוק משם הוא דיר אבו משעל. דיר אבו משעל זה אותו כפר שממנו יוצאים שלושת המחבלים שמבצעים את הפיגוע הקשה בירושלים, במזרח ירושלים, בשער שכם לפני משהו כמו חודש, אולי טיפה יותר. גם כן כפר עם היסטוריה די ארוכה של, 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 של פיגועים וכיוצא בזה, כך שבאזור הזה הדבר הזה הוא לא מפתיע, נאמר זאת כך. ונקודה שלישית ומעניינת באמת שאנחנו יכולים לדבר עליה בשלב, בשעה הזו, בשלב הזה של היום, היא באמת ההחלטה של הרשות הפלסטינית, של אבו מאזן העומד בראשה, להקפיא את כל המגעים עם ישראל. החלטה שגם בשעה הזו אנחנו לא באמת יודעים מה טיבה, מה המשמעות שלה. האם אבו מאזן מתכוון לגוע בדרך זו או אחרת בתאום הביטחוני, שנחשב לגולת הכותרת בעצם של שיתוף הפעולה. אני חייב לומר שככה, גם מתחושת בטן וגם שיחה או שתיים שניהלתי, אני בספק גדול אם אבו מאזן או הרשות ייקחו את הסיכון הזה ויקפיאו את התאום הביטחוני עם ישראל, תאום שאין ספק שגם הרשות הפלסטינית נהנית ממנו, במובן של יצירת שקט או שמירה על השקט. אבל זה משהו שראוי וחשוב לעקוב אחריו, להבין אותו, ולהבין באמת מה הגבולות של הרשות הפלסטינית, עד להיכן היא מוכנה ללכת בהקשר הזה. תודה רבה לך, אוהד. בשלב הזה אנחנו נשוב אליך בהמשך השידור הזה. ניר דבורי, כתבנו, אתה כבר נמצא בזירה בחלמיש. אנחנו רוצים לשמוע ממך מה קורה שם, כשאתה רואה את זה בעיניים שלך. נכון, אז אתם מצטרפים אלינו כאשר אפשר לראות שהיישוב סגור ומסוגר על ידי כוחות צבא שעדיין נמצאים כאן, ולמעשה ממשיכים לסרוק את היישוב כדי לשלול הימצאותם של מחבלים נוספים. אנחנו יודעים שהתושבים כאן הונחו עדיין להישאר בבתים, עדיין להסתגר בבתים, עדיין לא לצאת מהם, מכיוון שהאירוע מבחינת הצבא, עד שאתה לא שולל הימצאותו של מפגע נוסף, אולי אתה לא יכול להוציא ולהרשות לתושבים לצאת מן הבתים. מן החקירה הראשונה או התחקיר הראשוני של האירוע הזה לפחות, אנחנו מבינים את הפרטים הבאים. בית המשפחה שנמצא לא רחוק מפעתי היישוב, ומחבל אחד שכבר מתחיל להתפרסם פרטים ראשונים לגבי זהותו, ואנחנו כמובן נוכל אולי להביא את זה בהמשך, מצליח לחדור לתוך הבית, להפתיע את בני המשפחה שנמצאים שם באיזשהו אירוע משפחתי, אולי בארוחת שבת, ואז למעשה מצליח לדקור ארבעה מתושבי הבית, עד שאדם נוסף שמחזיק נשק ברישיון, כך אומרים לנו, מצליח לירות ולפגוע בו. המחבל, צריך לומר, לא נהרג מן הירי הזה, הוא כבר פונה מכאן לבית חולים. בשטח כאן, במקום, מתחילה פעילות של טיפול רפואי באותם ארבעה נפגעים, על מנת לנסות ולהציל את חייהם, חובשים גם של מגן דוד אדום, גם של הצבא שמגיעים לכאן, ולאחר מאמצים ארוכים נאלצים לקבוע את מותם של שלושה מבני הבית. עוד פצועה אחת מגיעה עכשיו לבית החולים שערי צדק בירושלים, לאחר שמצבה הוגדר בשטח בינוני, נכנסה עכשיו לטיפול ראשוני בחדר המיון. אז זו אם כן התמונה בשלב הזה, הרבה מאוד מתח, הרבה מאוד לחץ כאן, כמעט הייתי אומר באופן טבעי, נוכח האירוע המאוד מאוד קשה הזה פה בתוך היישוב חלמיש. ועכשיו אנחנו כמובן
מנסים לאסוף עוד פרטים כדי לקבל את תמונת המצב המדויקת ביותר. אבל לפחות ממה שאנחנו שומעים כאן, האירוע הזה הוחל למעשה בשלב הזה, והשלמת הסריקות שמבצעים כאן אנשי כוחות הביטחון. תודה רבה, ניר. בשלב הזה אנחנו עכשיו רוצים להתעדכן איתך, מנכ״ל מד"א אלי בין, שחוזר לקו הטלפון שלנו, בעיקר על מצבה של אותה פצועה שפונתה לשערי צדק. ובכן, הפצועה הגיעה ממש בדקות האחרונות לבית החולים שערי צדק. חדר ההלם כמובן בבית החולים נפתח עבורה, חיכו לה כבר צוותים מבעוד מועד. סך הכל מצבה יציב בשלב הנוכחי, מוגדרת כפצועה בינוני עד קשה. כמובן זה שלב ראשוני של הגדרה של פציעה, ולנוכח הפציעות הקשות האחרות שהיו לנפגעים, תמיד אנחנו מעלים את חומרת הפציעה בגלל תודה רבה לך, מנכ״ל מד"א אלי בין, על העדכון הזה. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע ממך, חבר הכנסת עומר בר-לב מהמחנה הציוני, שלום לך. ערב קשה לכולנו. כן, המחשבות שלך בערב הזה? המחשבות שלי הם, ראשית אני משתתף בצער אנשי המשפחות השכולות ומאחל בריאות והחלמה מה שיותר מהר לפצועה. לפי הערכות שלך, עומר בר-לב, המדינה פעלה, המדינה והצבא, המשטרה, פעלו כראוי, פעלו כמו שצריך בכל האירוע הזה שהחל בעצם ביום שישי לפני שבוע עם הפיגוע הרצחני בהר הבית, בו נרצחו שני שוטרים, ואז הצבת המגנומטרים, גלי המתכות על ההר, נעשו פה טעויות? תראה, אני הייתי מחלק את זה לרמה הטקטית ולרמה המדינית. ברמה, מה הייתה מטרתם של המחבלים? הלוא, למה הם עשו את הפיגוע שם? המטרה שלהם הייתה להפוך את האימות הישראלי-פלסטיני לאימות ישראלי מול העולם המוסלמי. ולצערי, בשלב זה הם השיגו את המטרה שלהם בצורה קשה מאוד מבחינתנו, וגם מבחינת העולם המוסלמי. הפכו את זה למאבק לאימות בין דתות. זה היה ברור לחלוטין מהיום השני אחרי הפיגוע הרצחני שהם עשו, וממשלת ישראל בעיניים פקוחות פשוט צעדה לתוך הבור שאותם מחבלים קראו לנו, ואנחנו עכשיו בהידרדרות לתוכו. והנפגעים הם כמובן משני הצדדים. אני לא משווה, אני לא יודע, ובדיוק אני לא יודע את הפרטים לגבי הערב, אני גם לא יודע את הפרטים שבהם נהרגו פלסטינים. מה צריך לעשות עכשיו, חבר הכנסת בר-לב? תראה, אני כבר לפני שלושה ימים אמרתי שמה שהיה צריך לעשות בזמן אמיתי, באותם 48 שעות שבהן היה עוצר, הפסקת הביקורים בהר הבית, דבר שהיה מהלך נכון, ואז היה זמן לחשוב, גם אבו מאזן וראש הממשלה שלנו דיברו עם אחד עם השני. אני חושב שמה שראש הממשלה היה צריך לעשות בשבוע שחלף, במקום להסתובב רק בצורפת ואחרי זה בהונגריה, הוא היה צריך להרים טלפון למלך ירדן, להרים טלפון למלך כן, סעודיה, להרים טלפון לנשיא מצרים. אני בטוח שבעקבות השיחות האלה, התנהגות הממשלה הייתה אחרת. כן. מה שקרה אתמול בערב, שממשלת ישראל, עוד משפט, ממשלת כן. ישראל החליטה להוריד את האחריות מעל עצמה, והטיל את האחריות על המשטרה, והמשטרה פועלת על פי שיקול דעתה המבצעי, שהוא ברורים. בסדר. הדברים ברורים. אבל תודה רבה, חבר הכנסת בר-לב. עכשיו אנחנו רוצים למהר אליך, ניר דבורי, עם עוד פרטים לגבי האופן שבו נוטרל המחבל הזה. נכון, והפרטים שאנחנו מבינים שקורים שם עכשיו, שוב, זה הכל פרטים שאנחנו אוספים תוך כדי האירוע עצמו, וכאשר אחד השכנים, חייל ביחידה מובחרת בחופשה של המשפחה שלתוכה פורץ המחבל, שומע את הצעקות מתוך הבית, יוצא החוצה אל חצר הבית, מבין מיד מה קורה, רואה כנראה דרך החלון
את חלק מן ההתרחשויות בתוך הבית, ודרך החלון מבצע ירי מדויק שפוגע במחבל ובעצם מנטרל אותו, ובכך עוצר את מסע ההרג של אותו צעיר פלסטיני, ולמעשה אז מתפנה להתחיל להגיש עזרה ראשונה לכל מי שנמצא בבית, לפצועים שנמצאים שם. כן, סיפור די מדהים על דרך שבה המחבל הזה נוטרל. תודה רבה לך, ניר, בשלב הזה. מיד נשוב עליך לעוד עדכונים. אנחנו רוצים עכשיו לשוחח איתך, אלוף במילואים איתן דנגוט, לשעבר מתאם הפעולות בשטחים. שלום לך. שלום, ערב טוב. איך אירוע כזה משפיע על הערכת המצב בצמרת צה"ל, הערכתך? קודם כל, בראשית, שוב מצטרף לכל המנחמים על ההרג הזה והחלמה לפצועה. אבל אין ספק שזה רצף של אירועים שמתרחש לנו כאן, כאשר רצח או רוצח מביא רוצח. מבחינת הפיקוד או מערכת הביטחון שפועלת ביהודה ושומרון מקום אחר, הדריכות והמשמעויות לכל מה שעתיד לקרוא הם בראש מעייניהם. יש לנו ערב של אירוע שהוא מזכיר לצערי אירועים כמו הרצח של משפחת פוגל באיתמר, וגם את הרצח של ילדה בקריית ארבע, כן. של הבטחת יישובים, של איומים נוספים שקיימים כמו ירי בצירים, של סכינאות, אבל ברמה השפלה ביותר של רוצח, וזה מביא קודם כל לתחושה שקודם כל לסגור את האירוע הזה ולמנוע דברים אחרים מעבר להפקת הלקחים שיבואו בהמשך. תודה רבה, תודה רבה לך בשלב הזה. שיעבדו כרגע על עתידים. תודה רבה לך, אלוף במילואים, איתן דנגוט, על הדברים האלה, ואנחנו רוצים עכשיו לשמוע ממך, יועד חמו, עם פרטים ראשונים שמתחילים להגיע על זהותו של המחבל הזה הערב. נכון מאוד. אז על פי לפחות פרסומים פלסטינים, מדובר באדם או צעיר בן 19 בשם עומר אל-עבד, שמגיע מהכפר קובר, כפר שנמצא בנפת רמאלה, מצפון לרמאלה, ונחש מי מגיע מהכפר הזה. בין היתר, מרואן ברגותי. זה כפרו של מרואן ברגותי, בכלל משפחת ברגותי מגיעה מהכפר קובר. אנחנו יודעים שהוא בן 19, אנחנו יודעים שהוא משאיר באינטרנט מאחוריו, ושוב, הכל לפי פרסומים ראשוניים פלסטינים, משאיר צוואה באינטרנט, ושם הוא כותב מניפסט על מה שדוחף אותו בעצם לבצע את הפיגוע הזה, העובדה שהוא אמנם בן 20, אמנם אוהב את החיים, אבל לנוכח מה שהוא רואה באל-אקסה הוא לא יכול לשבת בשקט, אומר יש לי סכין, היכן כל הנשקים שנמצאים בידי הצעירים שרק יורים בחתונות, מבקש מהם לצאת ולבצע פיגועים בעצמם. אני אומר מרואן ברגותי, אני אומר קובר, ולא מפתיע גם כן שאנחנו כבר מקבלים תגובה ראשונה של חמאס ברצועת עזה, חמאס מברכת על הפיגוע הזה, ובין היתר מכנה אותו תגובה טבעית לנוכח מה שמתרחש במסגד אל-אקסה. כן. אתכם, תודה רבה עם הפרטים האלה על זהותו של המחבל. אנחנו רואים עדיין את התמונות כל הזמן בשידור ישיר, מיכל עמיש בבנימין, היישוב הזה שספג את הפיגוע הקשה הזה בערב הזה. ניר, אתה נמצא שם. בעצם, איזה כוחות יש שם כרגע שפועלים ביישוב? ניר, שומע אותנו? כן, אתם שומעים אותנו עכשיו, עידו. כן, עכשיו כן. טוב, אז עוד פרטים שמגיעים אלינו עכשיו. דיווחנו קודם על האירוע שבו אחד השכנים, חייל בחופשה, הוא זה שיורה ופוגע במחבל ומנטרל אותו. ועכשיו עוד עדות שמגיעה אלינו על כך שבני המשפחה ישבו לארוחת ליל שבת. היה כבר בסופה של הארוחה הזו כ10 במספר, כשהמחבל בעצם נכנס אל הבית. אחת הנשים שישבה שמה הצליחה להסתיר, אני מבין, את הילדים בחדר צדדי, ולמעשה במקביל גם להתקשר למשטרה ולדווח על המחבל שדוקר את בני המשפחה בתוך הבית. אז זה עוד עדות לתוך הדרמה הזו שמתחוללת כאן בתוך בית המשפחה. ויש כאן עכשיו הזעקה בתוך היישוב חלמיש, כן, ואולי אתם שומעים אותה כי היא נכנסת לשידור. צריך להגיד שזה חלק מהמערך ההגנה היישובי, כאשר אתה עדיין צריך לסמן ולהוטט לתושבים כאן שהאירוע עדיין לא הסתיים, להישאר בבתים. יש גם מערך של הודעות פנימיות שעובר לתושבים ומעדכן אותם, אבל כמובן גם העניין הזה.
כן, אז מדובר ביישוב ניר שברובו מאוכלס בתושבים שומרי שבת, ככה אנחנו מבינים, ובאמת האירוע הנוראי הזה קורה ככל הנראה במהלך ארוחת שבת, מרובת משתתפים בבית, בבית המשפחה. אז אנחנו ממשיכים לראות את התמונות האלה בשידור ישיר, אתם שומעים גם את האזעקה הזאת כרגע מנווה צוף מחלמיש, אזעקה שכנראה מאותתת לתושבים להישאר ספונים בבתיהם, משום שאותו אירוע לא הסתיים, הסריקות עדיין מתבצעות כדי לשלול הימצאות של מחבל נוסף. ניר, אתה עכשיו שומע אותנו, יכול להתקן אותנו? כן, אז נגיד שגם מה שאנחנו שומעים כאן עכשיו, שהאזעקה של בתוך היישוב, שהם בעצם מודיעה לתושבים כאן להישאר עדיין בבתים, עדיין הסריקות והפעילות שמבצעים כאן כוחות הביטחון מסביבנו, עדיין מבחינתם עד שלא מסיימים את הסריקות, האירוע הזה עדיין לא יסתיים, ובמקביל כבר יש, צריך לומר, פעילות של כוחות הביטחון במרחב הזה כאן, גם באזור שבו אולי ממנו מגיע המחבל ונכנס אל היישוב, גם אולי במקומות נוספים, אז כל הפעילות הזו כמובן קורית כאן במקביל. ניר, מבחינה פיזי-טכנית, האם היישוב הזה מגודר באיזושהי צורה שיכולה למנוע כניסה של מחבלים כאלה? יש, איך זה עובד? יש שם איזשהו בוט, אני רואה את המחסום מאחוריך, יש איזושהי דרך למנוע ממחבל שכזה להיכנס? כן, צריך להגיד שממה שאנחנו מבינים ומכירים, וגם הייתה פה איזושהי הרחבה שביצעו ביישוב, אבל יש כאן גדר מסביב לו. לא בכל היישובים יש כאן, אני מבין שיש גדר. בחלקה צריך לומר, גם יש אמצעים שאמורים לסייע ולהטריע. יש יישובים שהתמונה כנראה טובה יותר מאשר כאן. בכל מקרה, נבדק הרקע של הצעיר הפלסטיני של אותו מחבל, איך צריכים אחרי זה להבין איך הוא חדר לכאן, איך הוא הגיע לכאן, על בסיס אולי היכרות מוקדמת, כל מיני דברים שנבדקים בשלב הזה. כן, תודה רבה לך ניר. בשלב הזה משם מהיישוב חלמיש, נחזור לפי שעה לפרטים שידועים לנו. שלושה בני אדם נרצחו הלילה בפיגוע דקירה קשה מאוד ביישוב חלמיש שבבנימין. מחבל חדר לתוך בית ביישוב, כנראה במהלך ארוחת שבת או אירוע משפחתי אחר שבו היו מצויים בני המשפחה. הוא דוקר למוות את השלושה, הוא פוצע אישה נוספת כבת 40 באורך בינוני, היא פונתה כבר לבית החולים שערי צדק. ההרוגים, הנרצחים, הם גבר כבן 60, אישה כבת 60 וגבר נוסף כבן 40. המחבל נוטרל על ידי חייל מיחידה נבחרת שהיה בבית סמוך, שמע את הקריאות לעזרה, הגיע עם האקדח שהוא נושא ברישיון והצליח לראות במחבל דרך חלון הבית, וכך הביא לסיום האירוע הזה. כוחות של מד"א שהגיעו למקום ניסו לטפל בפצועים, אך למרבה הצער נאלצו לקבוע את מותם של שניים ולאחר מכן של השלישי במקום. רוני דניאל, פרשננו הצבאי, אתה שב ומצטרף אלינו על קו הטלפון עם תמונת המצב המורכבת הזאת אחרי האירוע הקשה. כן, מתנהלים עכשיו, יש הערכות מצב בכל הרמות. מתכנס דיון ביטחוני יותר בכיר, יותר מאוחר בלילה. בהחלט אפשר שעד הבוקר יתקבלו החלטות בנוגע לתגבור כוחות, פעולות כאלה, פעולות אחרות. למערכת הביטחונית יש עוד עניין לעסוק בו עכשיו, אחרי ההכרזה של אבו מאזן, מה המשמעות המעשית, אם יש, אם תהיה, או שזה רק אמירה. זה הולך להיות לילה ארוך, מלא התלבטויות. עכשיו לגבי הפיגוע הזה, הרוצח כתב בפייסבוק שלו רק שעתיים שלוש לפני שהוא יצא לבצע, שהוא מגדיר את עצמו צעיר, אוהב חיים, אוהב בריאות, אבל קצתי בחיים נוכח המראות שבאים ממסגד אל-אקצא, אז למרות שאני רוצה לחיות ואוהב לחיות, אני קצתי בחיים. והוא קורא בפוסט הזה לכל המשוחררים בעסקות השונות, האסירים לשעבר, לקחת את הנשק, אותו הם משתמשים בו בחתונות ולעשות מעשה. אז זה האיש, הרוצח ש
עשה כאן הלילה. כן, רוני, זה לא פרופיל שזר לנו, של אותו מפגע בודד, שמחליט כנראה בעקבות דברים שהוא קורא ותכנים שהוא נחשף אליהם. נכון. לקום ולעשות מעשה. הרבה פעמים אנחנו רואים שיש מעורב שם גם איזושהי בעיה נפשית, או איזה רצון לשים קץ לחיים, שעל הדרך לנצל את זה לאיזשהו פיגוע כזה שהם מניחים בסבירות גבוהה שיסתיים במותם. נכון, אז אני לא יודע לתת את כל הפרופיל הנפשי של האיש הזה, אבל העובדות הן מה שתיארתי כאן. הוא מדבר בפירוש על אהבתו את החיים, על אהבתו את הבריות, אוהב לעזור, מילים כאלה. ובשם השליחות הזאת הוא קנה את הסכין היום, על פי דבריו, והוא הולך לבצע את הרצח הזה. נכון, זה לא משהו שאפשר כנראה לסכל אותו מבעוד מועד, אבל גם זה צריך לבדוק, שהרי הוא העלה פוסט מאוד חד משמעי, איך בדרך כלל עולים על דברים כאלה, צריך יהיה לבדוק איך פוסט כזה לא עלו עליו. כן, אנחנו יודעים כמה מורכב בדרך כלל לסכל ולמנוע פיגועים של האירועים. של אירועים של מפגעים בודדים, אבל במקרה הזה באמת הכתובת הייתה על הקיר. כן, אגב, הוא מזוהה חמאס, אם כי הוא לא פעיל חמאס. זאת אומרת, הוא אדם שיודעים שהוא תומך, אבל לא אדם שפעיל שם, במידה שזה נותן לנו איזשהו מושג על הדברים. כן. תודה רבה לך, רוני דניאל, פרשננו בשלב הזה. ירון בלום, לשעבר בכיר בשב"כ, שלום לך, מצטרף לנו קו הטלפון. שלום, ערב קשה ועצוב. כן. מבחינת תמונת המצב המודיעינית, הזכרנו כמה קשה זה לנטרל ולסכל ולמנוע מראש פיגועים שכאלה שמגיעים בלי התארגנות מוקדמת בדרך כלל על ידי איזשהו מפגע בודד שמחליט לקום ולעשות מעשה, ובכל זאת נעשים פעולות וסיקור של סקירות של הרשתות החברתיות כדי לאתר בדיוק פוסטים כאלה כמו שהמחבל של הערב פרסם. נכון, מנסים לאתר שכאלו, אבל הכתובת על הקיר פה, אין פה חוכמות, שיש מצב כזה סקנטיבי, כזה סביב הר הבית, הר הבית בסכנה, התפרויות ואירועים שכאלו כמו שחווינו היום, אז אין פה הפתעות. בדיוק אותם מטורפים, צעירים שמחפשים את ההילה של הרגע, יעלו וייצאו ויחריזו שהם יוצאים לפיגועים, ולא תמיד אפשר לזהות אותם. אני מניח שמערכת הביטחון של שבק מזהה הרבה מאוד כאלו שמתכנים לעשות פיגוע ועוצר אותם, ואחד כזה שמתפסס, אז בהחלט, okay. בהחלט התוצאות עצובות מאוד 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 ונוראיות. ילד בן 18 שמחליט לצאת ולבצע פיגוע, אם כמו שאמר רוני מזוהה חמאס, בכלל לא משנה, כי תחול, הוא החליט היום בערב או במשך היום לצאת ולעשות פיגוע. אני מניח שהוא לא התכונן לזה מזה ימים רבים, אלא כתוצאה מהמצב היום בירושלים, סביבה הבית והרוגים וכל מה שקורה ביום היום האחרונים, אז אני מניח שהוא החליט לצאת ל... כן, אחד כזה אחד כזה שמתפספס והורס חיים של משפחה שלמה. ולכן אחד כזה, נכון, מתפספס ומשפחה שלמה, וזה פיגוע נורא, והרבה אין מה לעשות כנגד העניין הזה. יש בכל זאת שינוי בעבודה של שבק באירועים כאלה, של אסקלציה כזאת? קודם כל, רכזי שבק וכל המערך המודיעיני, המרובה המודיעיני בשבק, עובד 7-24 באירועים שכאלו וטרם אירועים שכאלו, ומה שאנחנו רואים עכשיו זה האירועים שהם מוקטנים, שהם מוחלשים בעקבות פעילות של גם בתשית של צה"ל, של משטרת ישראל, וכמובן שבק שעובד עם המערכים המיוחדים שלו בכוננות גדולה מאוד, עם כל המערכים 7-24, כמו שאמרתי לפני רגע. ואני אומר לכם שמה שאנחנו רואים עכשיו זה פעילות מוחלשת למה שאפשר היה לצפות שיקרה, ומה שיכול עוד לקרות. ופיגוע אחד כזה שמצליח, אז מגיע גל החקיינות הזו, שאנחנו רגילים אלינו מהגל האחרון. כן. ולכן ממשלת ישראל, דעתי כמובן, צריכה לקבל איזושהי החלטה, ולדעת שלפעמים צריכים לוותר, גם אם אנחנו חכמים וצודקים, וצריכים להגיע לאיזושהי הידברות עם אותם גורמים משפעים, גם על הרחוב הפלסטיני, וגם להרגיע סביב הר הבית, ולהחזיר את הרגיעה לשטח. כן. תודה רבה לך, ירון בלום.
על הדברים האלה. אנחנו עכשיו רוצים להתעדכן מבית החולים שערי צדק, שם נמצאת כתבתנו לי נעים, לשם פונתה הפצועה היחידה, למרבה הצער מהאירוע הזה. לי, את שומעת אותנו? כן, אז שומעת אתכם עידו, כן, לילה טוב. כן, אז לכאן הגיע לפני 20 דקות, פצועה אחת, רק נעשה סדר, היא בת 68. היא הגיעה לכאן שהיא פצועה במצב בינוני, אבל יציב. ממש ברגעים אלה היא מוכנסת לחדר הניתוח. צריך לומר שהיא נתקרה לא מעט פעמים בגבה, סובלת מדימומים, אבל זה משהו שככה הרופאים מצליחים להשתלט עליו נכון לרגע זה, והיא מבצעת כרגע כל מיני, מבצעים לה כל מיני סדרה של הדמיות וניתוח. הרופאים לא כל כך יכולים לדבר איתנו בכלל שבאמת בחדר הניתוח, אבל אם כן נשמעים אופטימיים לגבי מצבה. לא ברור עדיין אם חלק מהמשפחה שנתקרה, היא כן הייתה בבית הזה, לא ברור אם יש לה קשר משפחתי למשפחה שנהרגה בבית הזה. וכרגע גם אף קרוב משפחה לא הגיע, יכול להיות שגם ההודעה עוד לא הגיעה אליהם, אבל כרגע זה מצבה יציב, בינוני, והיא נכנסת לחדר ניתוח. כן. תודה רבה לך, לי, בשלב הזה. נחזור משותכם על הפרטים לפי שעה. מה שאנחנו יכולים לספר לכם זה שמחבל חדר לבית ביישוב חלמיש שבבנימין, חדר לתוך בית שכנראה היה באמצעה של ארוחת שבת או של אירוע משפחתי אחר, הצליח לדקור ארבעה מהיושבים בבית הזה. שלושה מהם הוא רצח, גבר ואישה בני 60 וגבר נוסף בן 40. אישה כבת 68, כפי שלי סיפרנו בזה הרגע, נפצעה באורח בינוני ופונתה לבית החולים שערי צדק. המחבל נוטרל לאחר שחייל מיחידה נבחרת ששמע את הקריאה לעזרה הגיע עם הנשק שיש לו שהוא מחזיק ברישיון והצליח לנטרל את המחבל בירייה מבחוץ אל תוך הבית. המחבל חי עדיין, הוא פונה לבית החולים בלינסון. כוחות מד"א קבעו את מותם כאמור של שלושה. אנחנו נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב עם המשך העדכונים. שתי דקות ואנחנו חוזרים. אנחנו ממשיכים בעדכון המיוחד שלנו בעקבות האירוע הקשה, הפיגוע הקשה הלילה בחלמיש שבבנימין. ניר דבורי, כתבנו, אתה נמצא שם. הכוחות ממשיכים בסריקות, אני מבין. נכון מאוד, ועוד ועוד פרטים שאנחנו אוספים כאן על האירוע הקשה הזה כאן הערב. המחבל הפלסטיני, תושב אחד הכפרים הסמוכים כאן, קובר שמו, הוא איש מזוהה חמאס, צריך לומר. לפני כמה זמן הוא נעצר על ידי מנגנוני הביטחון הפלסטינים באשמה שהוא שותף או איש חמאס, אחר כך הוא גם שוחרר, זאת אומרת שהיה לו איזשהו רקע שכבר הכירו אותו. ממה שאנחנו מבינים, יש גדר כאן ליישוב חלמיש, והוא מצליח לחדור את הגדר הזו, האם קפץ מעליה, האם חתך אותה, עדיין לא ברור. וכפי שדיווחנו כאן מוקדם יותר, הוא בעצם פורץ לתוך בית המשפחה שנמצא סמוך לגדר, צריך לומר. ולמעשה כעשרה בני אדם שנמצאים שם בערב שבת, מציינים את ארוחת השבת שם, והוא פשוט פותח במסע של דקירות. עד אשר אחד השכנים שנמצא בבניין הסמוך, בדירה הסמוכה, שומע את הצעקות של האנשים מתוך הבית, ובעצם הוא לוחם ביחידה מובחרת עם הנשק האישי שלו דרך החלון, יורה ופוגע באותו מחבל ומנטרל אותו, הוא לא הורג אותו אבל מנטרל אותו, ואז למעשה מתפנים כדי לטפל בשאר האנשים שהיו בבית ואותם פצועים שנלחמו על חייהם. אנחנו ראינו כאן עכשיו הרבה מאוד כוחות צבא שנכנסים ליישוב. עדיין יש כאן את ההנחיה לתושבים להישאר בתוך הבתים, לא לצאת בשלב הזה החוצה. יש דיווחים על עצור שנעצר כאן במרחב שהוא חשוד בסיוע לאותו מחבל. הדבר הזה נבדק עדיין, קצת מוקדם לומר אם הוא עדיין קשור לאירוע הזה. אבל עכשיו ממה שאנחנו רואים כאן, מגיעים לכאן גם הגורמים שאמורים לטפל בגופות והפינוי של הגופות. האירוע הזה הוא עדיין מהבחינה הזו לא הסתיים. אירוע קשה לכל הדעות, והאווירה כאן ביישוב הזה קשה מאוד מאוד. כן, יישוב יחסית קטן, די קהילתי, מן הסתם
רגעים קשים מאוד שם. תודה רבה לך ניר בשלב הזה. אוהד חמו, כתבנו, אנחנו כבר שומעים את הקריאות הרגילות של השמחה בקרב הארגונים הפלסטינים. לא, עדיין לא. אנחנו קיבלנו כמובן, הזכרנו את זה קודם לכן, את העובדה שחמאס מברכת על הפיגוע, לא הרבה מעבר לזה בשלב הזה. אבל תרשה לי לספר לך כמה פרטים על באמת אותו מחבל, עומר אל-עבד שמו. אם כך, אמר ניר ובצדק, האיש היה, אני לא יודע אם פעיל בחמאס, אבל בהחלט תומך חמאס. הוא היה פעיל בתא סטודנטים של חמאס באוניברסיטה הפתוחה, באלקוץ הפתוחה, כלומר אוניברסיטת אלקודס הפתוחה. הוא נעצר על ידי הביטחון המסכל כמה פעמים, בפעם האחרונה הוא נעצר לעשרה ימים. לטענתו לפחות, הוא עבר עינויים בכלא של הרשות הפלסטינית על ידי אנשי הביטחון המסכל, וכשהוא יוצא הוא באמת מגיש קובלנה או ערר נגד הרשות הפלסטינית ונגד מי שלטענתו כאמור ביצעו עינויים, ביצעו בו עינויים. מעבר לכך, שוטטתי קצת באתר בפייסבוק שלו, בדף הפייסבוק שלו, אז כמובן הרבה מאוד תמונות של אל-אקסה, אפשר לראות את חיבתו לחמאס, ללא ספק אי אפשר לפספס את זה. וכמובן הנושא הזה של הצוואה, אני לא יודע אם דיברתם על זה קודם לכן, אבל צוואתו פורסמה שלוש שעות לפני הפיגוע, או שעתיים לפני הפיגוע, זה שלוש שעות מעכשיו, וזה אולי צריך להדליק איזושהי נורה אדומה, אם כי קשה מאוד בזמן אמת כמובן לעלות על, על דבר מהסוג הזה, אבל עדיין ראוי ונכון לבדוק האם אפשר היה לעלות על זה בזמן אמת, לזהות, לנטר, להבין שמדובר בצוואה של אדם שמבקש לבצע פיגוע, ואז אולי לנסות ולעצור אותו. כן, תודה רבה לך אוהד חמו. עכשיו אנחנו רוצים לשוחח איתך, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד ביטן על קו הטלפון, שלום לך. שלום לכם. אנחנו לאחר ערב מאוד קשה, פיגוע דקירה קשה מאוד, ואי אפשר להתעלם מהעובדה שהאירוע הזה מגיע אחרי יום מתוח מאוד, יום שהתחיל, בעצם אירוע שהתחיל לאחר שבוע לאחר הפיגוע הרצחני בהר הבית, הצבת המגנומטרים השנויים במחלוקת על ההר. איך אתה רואה את האירוע הזה, על הרצח הזה? קודם כל זה אירוע מאוד קשה, ואתה צודק, זה כנראה כתוצאה מההסתה של מה שקרה היום. אני לא מתמעט כוחות הביטחון אצלנו, הם צריכים לדעת שאחרי אירועים כאלה צריך להגביר את ההבטחה ביישובים. באמת אתה לא מבין למה זה קורה כל הזמן מחדש. כלומר שהיה צריך פה, בגלל ההיערכות הגדולה, היית מצפה שאירוע כזה היה נמנע על ידי הפריסה של כוחות הביטחון ביישוב? הרי אי אפשר לסגור הרמטית את כל הארץ. כל הארץ נדלקה מאז המגנומטרים האלה. אנחנו לא יכולים לעצור את הטרור, אנחנו נלחמים בו כל הזמן, נלחמים בו טוב, אבל אי אפשר לסגור את זה הרמטית. אבל אחרי אירוע כזה, האירועים שהיו היום וההסתה שהייתה היום, גם מצד הרשות הפלסטינית וגם מצד ח"כים של בל"ד, כל ההסתה הזאת, אז היה ברור שהיה צריך לפרוס את הכוחות בצורה אחרת ביישובים האלה. דוד ביטן, האם... אבל לא, אבל אני לא מאשים אף אחד, זה דברים שיכולים לקרות. כן, לא, אנחנו, אני בזהירות שואל אותך, האם ייתכן שהיה אפשר לפעול בצורה של הידברות או בצורה של הגעה לנוסחת פשרה מסוימת? אני כמובן מבין את הצורך להבטיח גם את הר הבית, בוודאי אחרי הפיגוע הקשה שם לפני שבוע, אבל נראה שבכל זאת אותה מגנומטרים הפכו להיות סוג של אצבע בעין, ואנחנו רואים שזה כנראה לא רק תירוץ, אנחנו רואים גם את התושבים כולם, את המתפללים, שאומרים שהשימוש באמצעים האלקטרוניים האלה ממש פוגע בהם, גם אם זה לא מאוד רציונלי, לפחות לא בעיניים שלנו, הפגיעה היא כנראה אותנטית. לא היה נכון לעשות את זה בצורה מדורגת יותר? מה מדורגת? מה אסור? סך הכל הכנסו מגנומטרים. יש גם במכה מגנומטרים כאלה, אבל... כן, אבל ככה אנחנו רואים את זה, ואין ספק שהצד השני רואה את זה בצורה אחרת. רואה, כי הוואק נלחם פה על השליטה בהר הבית, והוא תמיד עושה לנו את זה מחדש. פעם אחת צריך להיות נחוש בין הזה. סך הכל זה גם מגן עליהם. אני מזכיר לך שיש מוסלמים שהם מתאבדים על מנת להרוג מוסלמים אחרים. זה לא רק הגנה כלפי אנשים התיירים וישראלים שמגיעים, זה בעיקר הגנה כלפי המתפללים. אבל יש פה מלחמה על ריבונות ואנחנו צריכים לגלות נחישות פעם אחת ולתמיד, ולא צריכים לפחד, וגם אם תהיה פשרה היא תבוא מתוך נחישות ולא מתוך רפיון ותמיד בריחה מהמציאות.
כן, השאלה אם במבחן התוצאה בסופו של דבר לא מגיע לאותה תוצאה שהיינו מגיעים גם לפני המאומות של היום, ואולי גם לפני הפיגוע הזה הערב, דוד ביטן. מה, הכל יכול להיות. יכול להיות גם שמנהלים מסע ומתן מזה שבוע ולא יותר מזה שום דבר. אני לא נמצא בסוד העניינים בעניין הזה. אני אומר לך דבר אחד ברור. אנחנו צריכים לגלות נחישות כלפי מה שקורה בהר הבית, וזה עניין של הריבונות היא שלנו, היא לא של מישהו אחר. ומספיק עם ההתרפסות הזאת כל פעם כלפי הוואקף. אני לא רוצה לומר על כל מה שקורה עם הארכיאולוגיה שהם עושים לנו כל הזמן. הם רוצים לשלוט בהר הבית, והגיע הזמן שאנחנו גם נראה נחישות בעניין הזה. כן. הנושא הזה נפיץ מאוד, כפי שאנחנו רואים, הוא מורכב מאוד. אנחנו רואים כעת תמונות, תודה רבה לך, יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, על הדברים האלה. אנחנו רואים כעת חיילים שמגיעים ליישוב באוטובוס, כנראה כחלק מאותה תגבורת של פריסה של כוחות ביישוב הזה, אולי כדי לסייע באותן סריקות שאתה דיווחת לנו עליהם, ניר דבורי, מוקדם יותר, סריקות שמתבצעות כעת ביישוב, כדי לשלול באופן ודאי, ככל הניתן, ממצאות של מחבל נוסף, אולי מישהו שסייע לאותו מחבל שביצע את הפיגוע הקשה כל כך הזה הערב, ניר. נכון, עידו, אתם שומעים אותנו עכשיו? כן, כן, שומעים היטב. טוב, אז נגיד שראיתם את האוטובוס שמגיע לכאן, זה חיילים שאמורים גם להבטיח, גם לבצע סריקות כאן. אמרנו שהאירוע הזה מבחינת הצבא עדיין לא הסתיים. לא רחוק מאיתנו, כ-200 מטר מכאן, בצומת הכניסה ליישוב, ממש לא רחוק, רק שנייה. נשמע עכשיו כמה יריות במרחב הזה כאן לידינו, אנחנו מנסים לברר את פשר הירי הזה. עדיין קשה לומר במה בדיוק דברים אמורים, אולי מתפתח איזשהו אירוע של הפרות סדר למטה, זה בסמיכות לאחד הכפרים כאן, או אולי כחלק מהסריקות שמבצעים כאן, חלק מהסריקות מתבצעות גם בירי חי, אז אנחנו כמובן מבררים את הדברים האלה. ועדיין, כפי שאתם רואים כאן, הרבה מאוד פעילות, והיישוב עדיין סגור ומסוגר. כן. תודה רבה לך, ניר, על הדיווחים האלה משם, מנווה צוף, יישוב... כן? עידו, אתה שומע אותנו? כן, כן, אתה יכול להמשיך, עידו? בבקשה. עידו? אנחנו שומעים אותך קודם. כן, אז תראה, עכשיו חיכינו... חיכינו לו, הוא הגיע אלינו עכשיו, אז אפשר לקבל עדות ממקור ראשון. שלום לך, אנחנו בשידור חי בערוץ 2, אני מבין שאתה... היית גם בבית המשפחה, ואתה יכול לתת לנו קצת פרטים על מה שקרה שם, על מה שראית שם. רק את שמך, בבקשה. שמי אבי חובב, אני סגן מנהל מד"א במרחב ירושלים. זירה מורכבת מאוד שנאלצנו להתמודד איתה. כמו שנאמר, שלושה בני משפחה שמצאו את מותם, זה אומר שאנחנו מבצעים בבת אחת החייאות על בני המשפחה. במקביל, תיאומים ודיווחים מול הצבא. תוך כדי שיתוף פעולה, לצערנו לא הצלחנו להציל אותם. הצלחנו להציל אחת מהם שפינינו אותה לבית חולים שערי צדק, מצבה סך הכל, על פי מה שאנחנו מבינים, יציב. וזהו, נאלצנו לקבוע את מותם של שלושת בני המשפחה האחרים. הבנתי, מה שמעתם ממי שנמצא בבית לגבי שאר בני המשפחה, לגבי מה שאולי התחולל שם? אז אני פחות רוצה להיכנס למה שהתחולל, למרות ששמענו קצת מבני המשפחה, בכל מקרה שאר בני המשפחה בסדר. היו שם עוד ילדים בבית שהסתגרו יחד עם אמם בחדר, הם בסדר. מעבר לזה הם עזבו עכשיו את הבית. זהו, בסך הכל. טוב, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על שהצלחת להקדיש לנו דקה ולתאר לנו את הדברים שקרו שם. תשמור על עצמך כמובן. אלה אם כן הפרטים, העדויות הראשונות ממי שטיפל שם בפצועים, ניסה להילחם על חייהם. וגם שמענו כאן את העדות על כך שהיו שם ילדים בבית ואחת הנשים שם הסתירה אותם בחדר צדדי ובעצם כך הצילה את חייהם. יחד עם אותו לוחם, שכן, שרץ ומצליח לראות ולנטרל את המחבל. והפעולות האלה של אנשים פשוטים, כן. שנקלעים לתוך זירה כל כך קשה וטרגית, ובעצם חורצות גורלות, ובמקרה הזה צריך לומר גם, התעוזה של הלוחם, האימא שמסתירה את הילדים, מצילים חיים. כן, אכן כך, ניר. תודה רבה לך על הדיווחים מהערב הזה. אנחנו... נסכם את האירוע הזה, את המשדר שלנו, אם כעת אנחנו רואים את האמבולנס שיוצא מהיישוב חלמיש. כן, נסכם אז את האירוע
הקשה מאוד הזה ביישוב שבבנימין הערב. מחבל נכנס לתוך בית ביישוב כשהוא חמוש בסכין, דוקר למוות. שלושה, כנראה בני משפחה אחת, גבר ואישה בני 60 וגבר נוסף בן 40. הוא דוקר גם אישה כבת 68, הוא פוצע אותה באורח בינוני. חייל מיחידה מובחרת מגיע למקום לאחר שהוא שמע את זעקות העזרה מבית סמוך, יורה ומנטרל את המחבל הזה עוד מחוץ לבית. זהותו של המחבל ידועה לפי שעה, הוא תומך חמאס, הוא נעצר כבר בעבר על ידי מנגנוני הביטחון המסכל בגדה. בדף הפייסבוק שלו הוא המשיך והעלה תמונות של עמוד הפייסבוק וסיפר שהוא קץ בחייו וקרא למוסלמים אחרים ללכת ולבצע פיגועים דומים לפיגוע הקשה שהוא הצליח למרבה הצער לבצע הערב הזה. כאן אנחנו נסיים את המשדר המיוחד שלנו מהאירוע הקשה הזה. המשך לילה שקט ככל הניתן, שיהיה נתראות.